שלום לך, שהקדוש ברוך הוא ייתן לכם ברכה והצלחה. שני סיפורים יפים שכדאי תשמעו אותם, זה סיפורים שמאוד מאוד מחזקים. הסיפור הראשון זה לפני הרבה הרבה שנים. הייתי צריך לטוס מלוס אנג'לס לניו יורק, ניו יורק פריס. באמצע הטיסה, פתאום ראינו שהמטוס התחיל להסתובב מול איזה הר, ולא ממשיך את הדרך שלו. אחרי כמה זמן, כולנו היינו, לא הבנו מה הולך פה, המטוס מסתובב, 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 והיו הרים, והיה קצת פחד, פניקה. אז הקרבנית הודיעה לנו שיש איזו בעיה טכנית והם מנסים לסדר אותה. אתה שומע בעיה טכנית, כולם היו בפחד, ופתאום ראיתי כולם מסתכלים עליי. כאילו עכשיו אני הקרבנית, ומסתכלים עליי כאילו, תתפלל. ממש אני מעולם לא אשכח. העיניים שלהם כולם עליי. אמרתי להם, הסתכלתי עליהם מישהו, אמרתי לו, גם אני באותו מצב, כמוכם. אז הוא ענה לי, אבל אתה יותר קרוב לשם. התחלתי לחשוב, דוד, אתה יותר קרוב לשם. מה פירוש? רבותיי, אין מי שלא יכול להגיש את עצמו שהוא קרוב לשם. כולנו קרובים לשם. אלא מה? האדם מתרגל לטובות שהקדוש ברוך הוא מציב לו. עד שאדם שוכח שכל הטובות הללו באים לו מהקדוש ברוך הוא. אז מה עושה הקדוש ברוך הוא? לפעמים הקדוש ברוך הוא מביא איזה בעיה קטנה, כדי שהאדם יצא מהרגל שלו, ויתבונן, וידע כי אני השם, וכך יתפלל. אחר כך הוא מגיש עד כמה הוא רחוק מהקדוש ברוך הוא, וכבר הוא מתחיל להתבייש מעצמו. רבותיי, כמה טוב. לא להגיע למצב של בעיות כדי לזכור שיש בורא עולם. כן, רבותיי, אני מעולם לא אשכח. מעולם לא אשכח. כשהייתי צריך לטוס מפריז לגואדלופ, זה אי צרפתי, 8 שעות טיסה מפריז, הטיסה הייתה מלאה, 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 הייתי אפס מקום, אז המקומות שהיו רק בסוף המטוס, ושם היו הרבה סטודנטים, והיה המון רעש, לא היה צניעות, והייתי במצב של אין מה לעשות, אין ברירה, כמעט רציתי לצאת מהמטוס, אבל אי אפשר לצאת, המזוודות והייתי צריך להיות שם גם, ולא הייתה ברירה. לא, הייתי צריך לעבור כמה שעות ככה במטוס. ואחרי כמה שעות כבר לא יכלתי לסבול הצעקות של הילדים, ניבול פה, איך שהם מדברים. אז אמרתי, ריבון של עולם, הדבר היחיד שיכול להפחיד אותם, זה רק אם הטיסה היא קצת המטוס יזוז, אם המזג אוויר בחוץ לא ייציב. אז אני יכול לשבת קצת בשלווה, להתרכז, ללמוד, לכתוב. והתפללתי ככה, וברוך השם הקדוש ברוך הוא קיבלתי את התפילה, פתאום הקרבנית מודיעה שצריך לשים חגורות, כי המצב בחוץ הוא סוער. טוב, כולם שמו את החגורה, והיו מסתכלים עליי, והיו צעקות, כי עכשיו צעקות מפחד, כי המטוס היה זז, נופל, יורד, עולה, יורד, וכולם היו צועקים. אז אני ניצלתי את ההזדמנות, אמרתי להם, אתם יודעים שבמטוס, אנחנו בין החיים בין המוות, אתם עושים שטויות, אתם צועקים, אתם מדברים לא טוב,
והשם בכעס. אז תבטיחו שתהיו ילדים טובים, ואני אתפלל. בלי ברירה, הם לא יהודים, אמרו, אז תתפלל. בשעת האמת, כל הרמצים, תתפלל. אז התפללתי, לידם התפללתי. וברוך השם, הקשור קיבל את התפילה. מעניין שהקשור ענה לי מהר, לא תמיד עונה לי מהר. אבל אחרי כמה זמן, עוד פעם התחילו להשתולל. עוד פעם התחילו להשתולל. אז אמרו לי, לא, אמרתי, סליחה, אני אמרתי, הבטחתם להיות רגועים, למה עוד פעם אתם משתוללים? לא ענו לי. כזה כזה, כזה. כמו שאתם יודעים, כשהייתה הרווחה, כמו המצרים. המצרים היו כשהם מקבלים את המכות, היו באים סימוש רבינו, תתפלל עלינו, וכשהייתה הרווחה, היו עוד פעם מחזקים את ליבם. אותו דבר. אמרתי, השם, תעשי לי טובה. עוד פעם תשלח קצת קצת רוחות, כדי שכאן ירגעו הרוחות. רבותיי, תאמינו לי, היה מפחיד. קדוש ברוך הוא עוד פעם קיבל את התפילה שלי, והיו רוחות, ממש רוחות. עד כדי כך שאני בעצמי פחדתי. אמרתי, השם, את תשכח גם אני פה. מה? השם? עוד פעם הסתכלתי עליה, אמרתי, אתה רואים? אז אמרו, אנחנו נהיה ילדים טובים. אז עוד פעם התפללתי על ידם, בצרפתית. ואמרתי, השם, תרגיע הרוחות בחוץ. ועוד פעם הקדוש ברוך הוא הקשיב לתפילה. ועברנו 5 שעות של טיסה, של שקט. עד כדי כך שהיה קידוש השם גדול. הכל פנים. שהקדוש ברוך הוא ייתן לכם ברכה והצלחה.